חלומות כמו שרק הוא יכול. תן לדמיון שלך לעוף, תציץ ותראה חלומות מתגשמים. חיים יסדר, תוכנית מבטיחה שמקיימת, יום שלישי בשבע וחצי, בשידורי קשת. 2,500 שקל! טלוויזיה, ויש לנו מערכת סטריאו, יש לנו טיסה לארצות. יש לכם פגישה עם המזל ואתם לא יכולים להפסיד. שתיים והמכונים. גלגל המזל, יום שלישי בשידורי קשת. דן מרגלית שם אצבע על הדופק, מכתיב את הקצב לאימות בשידור ישיר. כל העמדות, כל הדעות, כל ההשקפות, במפגש, בין קצוות. תפוס עמדה בתוכנית של דן מרגלית, כל יום שלישי בשידורי קשת. ימי שלישי בשידורי קשת. זהו זה, השידור הנוסף, עוד פרק מהסדרה אלף, חבר מכוכב אחר, וביקור בחוף פרדייז, מעכשיו גם בשידורי קשת. לאחר מכן שנהיה בריאים, מגזין בריאות עם גוני מרדור, וחיים טופול יגשים חלומות בחיים יסדר. ימי שלישי בשידורי קשת, אמצע השבוע, מרכז העניינים. אין עם מי לדבר. אין עם מי לדבר. למה? אין עם מי לדבר. אין עם מי לדבר. אין, אין. אין עם מי לדבר. מחר, 12 וחצי רשת, ערוץ 2. האנשים שעשו את היום מדברים בכל שני וחמישי עם רפי רשת. כל שני וחמישי ב9:30 ערוץ 2 תלעד.